אדם שרוצה לעשות תשובה. מה זה נקרא בעל תשובה אמיתי? אם רוצים לדעת מה זה נקרא בעל תשובה אמיתי, בעל תשובה אמיתי זה לא סתם שהוא ישים כיפה על הראש. זה לא סתם שהוא עושה וידוי ויושב ואומר חטאתי, עוויתי, פשעתי. לא מספיק לעשות וידוי. לא מספיק לשים כיפה על הראש ולומר אני בעל תשובה. אישה לא מספיק שמכסה את ראשה בשביל להיקרות בעלת תשובה. זה דבר טוב, זה דבר נפלא, שהיא לובשת בצניעות, ושהיא עושה וידוי, הכל טוב. אבל אתם יודעים מתי היא תוכל לדעת, מתי הוא יוכל לדעת שהוא עשה תשובה? מתי? כשהזדמן לפניך סיטואציה, שעברת עבירה, באותה סיטואציה שהזדמנה לפניך, הגעת אחרי שעשית תשובה לאותה הזדמנות, והתגברת ולא נכשלת. סימן שהתשובה שלך אמיתית. סימן שהתשובה שלך אמיתית. למשל, אישה קיבלה לעצמה כיסוי ראש. בסדר? את כשהיא בבית מכסה את הראש, עדיין זה לא אומר שהיא קיבלה על עצמה. בסדר, מי רואה בבית? שמה כיסוי ראש. בליל שבת מכסה את הראש. גם כן, עדיין לא אומר כלום. הולכת לבית הכנסת, שמה כיסוי ראש. עדיין לא אומר כלום. מתי זה אומר שבאמת היא קיבלה על עצמה כיסוי ראש? כשהיא מוזמנת לחתונה. כשיוצאת לאירוע, האם היא תשים כיסוי ראש ותגיד, יש לי יראת שמיים, בורא עולם מעל ראשי, ולא, לפני כולם, ואני שומרת על צניעותי גם כשאני אלך לאירוע? אז את התשובה. אדם שהוא נכשל, הוא לא אוכל כשר. לא אוכל כשר. הוא אוכל בכל מסעדה מזדמנת. לא משנה איזה בשר, לא משנה איזה כשרות, לא משנה אם זה בשר של בהמה או חיה, ואם זה חיה חתול או שפן או משהו אחר, לא נפקא מינה, כל דבר שנאכל, הכל זורם אצלו. שמע מוסר, התחזק, קיבל על עצמו לאכול כשר. איפה המודד? כשהוא יגיע לאיזה חנות שווארמה, וכתוב שם סלטים חופשי, והבשר נוטף שם התבלין והכל ככה ריח חזק. הוא שואל את המוכר, תגיד לי, איזה כשרות וכל הטעמים יש לו בפה, הכל זורם לו. והוא שואל, איזה כשרות יש לבשר פה? אומר לי, יש כשרות של מי? כשרות של אחמד. אין כשרות. והוא לא מסוגל. הוא מרגיש שעומד התעלף, הוא חייב לאכול את זה. הוא היה רגיל שנים לאכול את זה. פתאום עכשיו יש לו יצר הרע לאכול, והוא מתגבר על עצמו, מתגבר, ומה עושה? אחור הפנה, קדימה צעד. לא אוכל. זה נקרא, עשית תשובה. כלומר, הבדיקה האמיתית שלך לתשובה שלך היא, אם הגעת לאותה סיטואציה שהיית נכשל בה כל הזמן, התגברת ולא נכשלת. כל אחד יפתח את זה לבעיות הרוחניות שלו. כל אחד. יש כאלה שהם נכשלים בעבירה פלונית, בעבירה אלמונית, בכל מיני סיטואציות שקשה להם להתגבר. כאשר הם עשו תשובה, הבדיקה שלך, הטסט שלך זה, שכאשר תגיע לאותה סיטואציה, ואתה תתגבר על עצמך ולא תיכשל, סימן שעשית תשובה.